וגבירותיי ורבותיי, נעבור להצגת השחקנים. הקבוצה האורחת, הפועל ג'קי ליין אשדוד. מספר 9, קפטן הקבוצה, נתנאל מלול. 1, פיני בוטשווילי. 4, אור שופרן. 5, ישראל פיטרמן. 6, ירדן דביר. 7, עידן יאיש. 10, ג'ו מטטיה. 11, יוסי פיטרמן. 13, אביעד דהן. 14, רומן איזטולוג. 15, אלעד טלקר. 16, מושיקו אלימלך. 17, אורי קושמרו. 24, מוזוליה דושן. ומספר 25, רן אפרון. מאמן הקבוצה, רובה זיימן, עוזר המאמן, שלום כהן, ובעלי התפקיד, נטלי סלמנוביץ', אלי בן גוזי וולדימיר זקלור. וגבירותיי ורבותיי, נעבור לקבוצה הביתית, מכבי חיפה תל אביב. והיום, קפטן הקבוצה, מספר 15, תומר מטלון. 1, גיא רן. 2, אלכסנדר מזרחי. 6, עוז מטלון. 7, נובה קורבוסקוביץ'. 8, ענן גנצמן. 9, דן נתן. 11, סהר חלפון. 12, אלון כהן. 13, ורנר סטרודל. 25, עומר שמעוני. 32, אלגר שקלושי. 33, בויאן בוטפוליה. ומספר 83, גיל פומרנץ. מאמן הקבוצה, אבי רש, ובעלי התפקיד, לאון ישראלי, דביר גולדבלום, אנטוניו דלו יקרונו ולי אודלס. ואת המשחק הערב ישפטו רונן פישר ותיאודור אוף, ובמזכירות אופיר קמינסקי. גבירותיי ורבותיי, משחק הוגן בהצלחה, וצהוב עולה זה מכבי. Fuck!
מכות. С другой стороны, нехрен бежать посередине и спиной к вратарю. Come on.
Duša, go vide, Duša! Hey!
מחיאות הכפיים של האוהד מספר אחד, ארז הקטן. Yeah, go ahead.
Yeah.
за мяч отхватил, он через него перепрыгнул. Thank you.
Yeah!
estamos maletados. Thank you.
Oh!
Damian Braszka. Thank you.
можешь вписать 28-35. לא היו לנו ציפיות יותר מדי גבוהות בשביל לנצח משחק. אנחנו באנו, ניסינו ללחם. אנחנו נכנסנו לפיגור במחצית ראשונה במעברים של מכבי תל אביב. הם עשו את המעברים בצורה טובה. אני סך הכל מרוצה כי השחקנים כולם שיחקו, כאילו, סיימנו לנו משחק גם בלי פציעות. וגם שמרנו איזשהו הפרש סביר במהלך המשחק. תרגלנו דברים שאנחנו רוצים לתרגל. זהו, בשבילנו זה גם משחק אמון, סוג של משחק אמון. אנחנו צריכים להסתכל קדימה, לנסות לקחת נקודות בקבוצות אחרות שברמתנו. טוב, תודה. בבקשה. בהצלחה רבה. תודה. מה אתה אומר על המשחק היום? פתחנו לא כל כך טוב, בעיקר מההיבט ההגנתי. היינו מרקים בהגנה, זה נתן אפשרות לאשדוד להישאר במשחק. ברגע שהדקנו קצת את ההגנה והעלינו את רמת האגרסיביות, זה אפשר לנו לייצר משחק מהיר, משחק ריצה, שזה אחד הכלים החזקים שלנו. בסך הכל הפער הגדול כבר נפתח בתחילת חצי שני, ככה שמשם הצלחנו לשמור על הפער הזה ולנצח את המשחק. בסך הכל מרוצה, היו לנו גם חסרים כמה שחקנים, הצלחתי להכניס רוטציה של שחקנים שמשחקים קצת פחות בדרך כלל, בסך הכל מרוצה. תודה. תודה. בהצלחה.